היי, שאלה. כמה רחוק אפשר ללכת בפיג'מה? לבקש סוכר מהשכן ממול? אפשר בפיג'מה. לרדת בקטנה עם רמבו לטיול? אפשר בפיג'מה. לקפוץ למניפדי בסלון של ג'ול? תלוי בפיג'מה. אפשר בפיג'מה? אפשר. אפשר בפיג'מה. אפשר בפיג'מה? אפשר. אפשר בפיג'מה. להחליף גלגל. אפשר בפיג'מה. לבוא לחתונה של חברה מהגן. ממש לא, בפיג'מה. דה. לרקוד במסיבת פיג'מה בעל קולקציות פיג'מות החורף של דלתא. קונים ב-400 שקלים ומשלמים 200 שקלים בלבד. לחברי מועדון ולמצטרפים חדשים. דלתא. אפשר בפיג'מה.